שלום יוטיוב, כאן דולב 158. היום אני אראה לכם איך לפתוח למישהו מלא תיקיות כאלה. רגע, הנה כאלה, בלי הפסקה. אוקיי, דבר ראשון אתם רוצים השמני חדש, מסמך טקסט. פתחתי כבר, לא צריך. אוקיי, כותבים נקודתיים, לופ, סטארט, CMD, go to, לופ. מרווחים כמובן, שלא מספיק להעתיק, הנה, קצת העתיקו. אוקיי. עכשיו צריך לשמור את זה. זה וירוס כזה, ואתם לא פותחים אותו לעצמכם מן הסתם. למי שמעצבן אתכם, אתם שולחים את זה בסקייפ, או בפייסבוק, מה שאתם רוצים, או מה שאפשר, מסנג'ר, אסיק. אוקיי, הנה, אתם עושים קובץ, שמירה בשם, בשביל שהבן אדם שאתם שולחים לו לא ידע שזה באמת וירוס. אז לדוגמה, אני כתבתי GDT. אוקיי, אנחנו חייבים שהסיומת תהיה נקודה BAT. מי שלא רואה, נקודה B. סיומת חייבת להיות נקודה BAT. הנה נקודה BAT. שומרים את זה איפה שאתם רוצים. אני שומר את זה לפי כל הווירוסים שיש לי. הנה זה. כל הווירוסים שלי. אוקיי, מקווה שעזרתי. אם לא, תפנו אליי בסקייפ. עד לכאן היה דולב 158. והסקייפ שלי דולב 1582. שלא רואה. הסקייפ שלי 1582, אפילו אני לכתוב את זה מתחת לסרטון.